Greetings world. We are Anonymous. This is a message to Joe, the supporter of dictators Biden. So you actually think, and we know, that you do not, or even to believe, that we are not watching? To all humanity on this entire planet, we have a special clip that you must watch and share, and of course, fuel your inner rage. To Joe Biden, enjoy the show. המחיר יהיה כבד מצוא, כרגע המחיר לא כבד מצוא, על זה התקפה רבת היקף על הרשות הפלסטינית. והייתה? זה הרבה פחד שהכל מתמוטט. לא פוחדים, צוחקים להם, ירו לנו לתוך האישרת פה, וצחוק ופחד שהכל מתמוטט. פשוט הם לא פוחדים, צוחקים. זה מה שמביא אותם. רגע, אבל אז השוק גם העולם יגיד מה, אתם פוגשים? לא, אתה לא פחד מהעולם, ביבי. במיוחד היום עם אמריקה, אני יודע מה זה אמריקה. אמריקה זה לא שאפשר להזיז אותו בקלות, להזיז לכיוון הנכון. אבל לא יפה לו. אז שאני אומר, אנחנו עושים איזה משהו, אז אם... יש שאלה, אז נניח שהם אומרים משהו. 80% מהאמריקאים תומכים בנו. זה אבסורד. לא פחדתי להתאבד שם. לא פחדתי להתאבד עם קלינטון. לא פחדתי להתאבד עם אורון. מה היו הסכמי אוסלו? הסכמי אוסלו שהכנסת חתמה עליהם. שאלו אותי, לפני הבחירות עד כאן, אבל כן, בתנאי כפוף להדדיות, צמצום הנסיבות. אבל איך מצמצם את הנסיבות? אני אתן פירוש להסכם שיאפשר לי להפסיק את הדהירה הזאת לגבי 67. איך עשינו את זה? אף אחד לא אמר מה זה אתרים צבאיים מוגדרים. אתרים צבאיים מוגדרים, אני אמרתי, אלה אזורי ביטחון. בקעת הירדן, מבחינתי זה אתר צבאי מוגדר. נכון. זה אוקיי. לך תגיד. אבל אז הייתה שאלה, מי יגדיר מה זה אתרים צבאיים מוגדרים? קיבלתי מכתב מכריסטופר, אליי ולרפ"ט, באותה לשון, שאומר שישראל, ישראל בלבד, היא זו שתגדיר מה הם, את מיקום האתרים הצבאיים האלה ואת גודלם. עכשיו, הם לא רצו את המכתב הזה, אז לא נתתי את הסכם כמוהו. הפסקתי את ישיבת הממשלה, אמרתי, אני לא חותם. רק כשהגיע המכתב, תוך כדי הישיבה, אליי ולרפ"ט, חתמתי על הסכם. תגיד לו שעדיף לתת 2% מאשר לתת 100%. וזו הברירה שם, עומדת כאן הפרק. אתה נתת 2%? To Joe Biden, check, mate. Ha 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 ha!